מצב הקפאה? תקפיא אותי. אני המדען הבעייתי פה. צודק. מקפיא. מדען עתידי. מתחיל תוכנית הפשרה מאוד. נו, הוא רודף אחרינו. הבית של מר לוי. זה פיקוח נפש, בואו. מה? תראו. חידון המשנה, חתן המשנה, תשמ"ג. מה אתם עושים פה? ילדים, למה אתם עומדים ככה כנזופים לפני המקום? פשוט מה שקרה, באנו ללמוד איתך משנה. משנה? כן. ולמה דווקא איתי? פשוט ראינו שאתה ממש... באיזה מסכת אתם אוחזים? תענית. תענית. מכל 6 סדרי משנה? תענית? למה דווקא תענית? אני באופן אישי חושבת שזה מה שצריך ללמוד עכשיו. עם כל הבלגן שקורה בינינו, ובכלל, המצב בארץ. כן, גם פגשנו עכשיו איזה מישהו מהעתיד, והבנו שאם לא ירד גשם הרבה זמן, אז כל המדינה תהיה בבעיה. מה אתם יודעים על מחסור במים? מה? לא הרבה האמת. צעירים צ'יקים. יוסף, תרצי לקרוא לנו? 5 דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז, ו5 בתשעה באב. יפה, יפה. אולי בכל זאת יש תקווה לדור הצעיר. טוב, זאת משנה מאוד חשובה וגם מפורסמת. המשנה מספרת על אסונות מאוד כבדים שקרו לעם ישראל בי"ז בתמוז ובתשעה באב. בואו נתחיל במה שקרה בי"ז בתמוז. מי רוצה להמשיך את יוספי הצעירה? קדימה. טוב, ב7 בתמוז נשתברו הלוחות ובטל התמיד. ב17 בתמוז. ב17 בתמוז נשתברו הלוחות ובטל התמיד והובקעה העיר, ושרף הפסטמוס את התורה והעמיד צלם בהיכל. לא רע, יוספי. כמעט כמו אחותך. דוקטור יוד למרכז השיגור. דוקטור יוד למרכז השיגור. מה, בוטניק, מה קרה? לזת דוידי התקדם אחורה בזמן, אבל רק 100 שנה. עושה רושם שהוא במנוסה. נו, מה הסיכוי שהוא רק ינחת וכבר יהיה במנוסה? לפי החישוב, משהו כמו 90%. אם זה לא היה בריטים, אז טורקים, ואפשר גם ממלוקים, צלבנים, ארבנים, ביזנטים, רומאים... טוב, בסדר, בוא נקפיץ אותו הלאה בזמן כדי שהוא לא יצטרך לעבור את כל ההיסטוריה הזאת. החישוק לא בנוי לקפיצות בלתי פוסקות בזמן. דוידי חייב להשיג עוד מקור כוח על מנת שהחישוק ימשיך לעבוד שוב ושוב, ויהיה קשה לו להשיג חשמל שם. אולי בתחנת הכוח בנהריים. איך, עם תחנת רוח? לא. לא יהיה לנו מספיק חשמל. לא, אנחנו צריכים לשלוח לו פול של אנרגיה מכאן, דרך שער הזמן. אוקיי, קדימה, בוטניק. כל כוחות החישוב. בוא תראה מה זה הבלגן הזה. בוא, מה זה? היינו צריכים לרשום אותם לקייטנה. מר לוי צדק. טוב, בוא נסדר. פפ, לא. מרים. מה? שהם יסדרו. חינוך. נו. די. יש לי חדשות טובות וחדשות לא כל כך טובות. דוידי תקוע בזמן הלא נכון, בגלל שהחישוק שיגור שלו, אז לה אנרגיה. עכשיו, יש לנו אפשרות לשלוח מפה פול של אנרגיה שיפעיל את חישוק השיגור שלו ויחזיר אותו אל בין הזמנים. ומה החדשות הרעות? זהו, שהחדשות הרעות הן שכדי לעשות את זה אנחנו צריכים
לייצר פה פעימה אלקטרומגנטית כזו שתשבית את כל המצודה וכל דבר אלקטרוני וחשמלי שבה. אנחנו נאבד את כל היכולות שלנו. בלי חשמל לא יהיה לנו מים, לא תהיה לנו תקשורת. תשלחו את פולס האנרגיה. דוידי הוא התקווה האמיתית היחידה שלנו. אם הוא לא יצליח, בכל מקרה עבדנו. קדימה. אוקיי, ועכשיו המשנה ממשיכה ומתארת את הדברים שקראו לעם ישראל בתשעה באב. מי קוראת? אני אקרא. קדימה, יוספי. בתשעה באב נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. יפה. הדבר הראשון שקרה בתשעה באב זה שנגזר על אבותינו במדבר שלא ייכנסו לארץ. לפי המדרש, המרגלים שהגיעו מארץ ישראל, הגיעו בתשעה באב והוציאו דיבת הארץ רעה. ואז נגזר על אבותינו שישארו במדבר למשך 40 שנה. יפה מאוד, יוספי. הלאה. וחרב הבית בראשונה ובשנייה. האסון השני והאסון השלישי שקרו בתשעה באב, זה ששני בתי המקדש נחרבו בהם. טוב, זה ידוע. והרביעי? והרביעי, ונלכדה ביתר. ביתר ירושלים? השוק מת, מה אני אעשה עכשיו? איך אני יוצא מהזמן הזה? אפילו חשמל אין להם. טוב, אני מקווה שדוקטור עוד חושב על משהו. איזה חפץ מעבר יש לי בכלל? לאן אני אגיע? מכירים את הסיפור על רבי עקיבא והחכמים שהלכו ליד בית המקדש לאחר שהוא נחרב? רבי עקיבא והחכמים הולכים בירושלים, עוברים ליד מקום המקדש. אבל אין בית מקדש, הכל חרב. פתאום הם רואים שועל שיוצא מהמקום שבו היה קודש הקודשים. החכמים מתחילים לבכות. אבל רבי עקיבא צוחק. זה ממש מוזר. למה לצחוק כשאתה רואה מה קרה למקום הקדוש ביותר בעולם? זה בדיוק מה ששאלו אותו חכמים. למה אתה צוחק, עקיבא? אז הוא אמר לכם, אני אגיד לכם למה אני צוחק. יש פסוק אחד שיש בו שתי נבואות. נבואה אחת מימי בית ראשון, ונבואה שנייה בכלל מימי בית שני. מה? אז מה הקשר ביניהם? יפה. אומר להם רבי עקיבא, כמו שהנבואה הראשונה התקיימה, ואתם רואים שועל במקום שבו היה בית המקדש, כך גם הנבואה השנייה תתקיים. והגאולה תגיע, ועוד ישבו זקנים וזקנות וילדים וילדות ברחובות ירושלים, וישחקו בה. רוצה להגיד לכם משהו בתור בן אדם שראה משהו או שניים בחיים שלו? לפעמים המצב קשה, אפילו מאוד קשה. אבל עם ישראל הוא עם מיוחד. דווקא מתוך המשברים, מתוך האסונות, אנחנו צומחים למשהו יותר טוב, יותר חזק. תשמחו. טוב, לפני שנפתלוביץ' פה נרדם לי על הספה, יאללה, לכו. בואו נלווה אתכם. הכל מוכן. זה יעבוד. הסיכוי של המתקן לעבוד 100%. הסיכוי שלנו לשרוד 2, 3 רגל. איפה אני? איפה אני? קפטן מם? דוקטור יוד? מישהו? נשמה, רוץ ללמוד משנה, שאלתי איך לרוץ, איך בכלל ללכת. המשנה מרשימה, מהירה אך משונה, מלהיבה אך נראית לי מסובכת. אמרו לי קח סרטון ובו שיטה בדרך, והמשנה פתאום פשוטה ונהדרת. רוץ על זה איתנו בשמחה, עם החברים והמשפחה. נדלקתי ונדבקתי, פתאום אני חרוץ, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים?
אנחנו רצים למשנה, קום דף. וכיצד לומדים, מחפשים את הדין, וכשהם מוצאים כבר יודעים איך להמשיך בפילוח. הדין תמיד אחרי תיאור המקרה, מצאתם עוד מעט, תוכלו לנוח. עכשיו מוצאים אומר, ולאומר יש טעם, הטעם הוא הסבר, כי אין דינים של סתם, ולבסוף מוצאים את הכותרת, והמשנה בשלמותה נפתרת. איזה בהירות, איזה מהירות, אני יוצא כרגע לרוץ. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. קום דק. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. לאן אתה רץ? לאן אתם רצים? אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. אנחנו רצים למשנה. אהם. הידעת, אדם צורך בממוצע כ-165 ליטרים מים ביום. זה המון. אז אני לא שותה מספיק. אני מתייבש, אני חייב כוס מים. מישהו יכול להביא לי כוס מים? תירגע מר לוי, 70% מתוכם למקלחת והדחת האסלה. ידעתי את זה.